שמונה בבוקר, הים של מפרץ חיפה רגוע היום. כלי השייט של פלגה 914, דבורים וצרעות מפליגים צפונה. מבקש להקפיץ את המיידים לצפון שעלה מולנו רגע שנמצא בקו רוחב אקו. אני נערך לירי הזהב באוויר. זו אינה אזעקת אמת, זהו רק תרגיל. צד אחד מסתמן שהוא חצה גבול. הצרעות האלה מדמות צירות דייג לבנוניות, אולי תמימות, אולי חיזבאללה במסווה. במידה ואנחנו נראה שהם לא עוסקים בדייג, כמו שאוכל אנחנו נגיד בעצם. העסק מתחיל להסתבך כשאחת מספינות הדייג שטה הישר לעבר ספינת חיל הים. מה שאנחנו מתארגנים פה עכשיו זה תרחיש של חטיפה. אותו סדג שמגיע ונצמד אלינו לדופן ובעצם חוטף, פיזית לוקח שתי לוחמים שלנו אליו ומתחיל לברוח צפונה במהירות. התרגיל הזה מתרחש כמה שבועות אחרי שהסתיים מבצע מגן צפוני שבו הושמדו המנהרות שחפר חיזבאללה לשטח ישראל. סירה לאחור, בהצלחה. ביום חמישי החל צהל בשלב השני של מבצע מגן צפוני ופוצץ את אחת המנהרות שנחשפו. אחרי שיכולת החדירה מעטת קרקע נשללה מחיזבאללה ומעל פני הקרקע נבנית חומה חדשה, החשש בצהל שארגון הטרור ירכז מאמצים דרך הים. לא אנחנו נקרב לדחול אל הגליל في حال حصول حرب على لبنان ساعتها بنقول ندخل او لا ندخل هم لا يعرفون كيف سندخل. התרחיש העיקרי שאליו מתכוננים בחיל הים הוא כוחות ימיים של חיזבאללה שמגיעים מצפון, מעל המים או מתחת למים, חודרים לישראל ועולים אל החוף כדי לבצע פעילות נגד היישובים כאן כחלק מתוכנית כיבוש הגליל. מה הם מתעסקים? מה הם עושים שם? הם מעדירים אנשים, חיזבאללה, כמו חמאס, בונה כוח ימי מגוון נגד ישראל. בצוק איתן שלח חמאס מתחת למים צוללנים אל חוף זיקים שמדרום לאשקלון, כולם חוסלו. בונה דרומה! אופנה פגיעה, חיסול בדי, חיסול בדי שדרקות, יפה מאוד! חדירה תת ימית זה אכן אירוע שהוא מאוד מאוד מאתגר לספינות שלנו, אבל אנחנו מחזיקים חזק גם במודיעין. יש לנו אמל"ח מתאים, מערכות גילוי ואמצעי לחימה ונטרול איום כזה, וכמו שראית היום, זה דרך פעולה שאנחנו מתאמנים ולמדים אותה ומנסים להשתפר כל הזמן. עימות של ספינות נגד ספינות הוא תרחיש האתמול. במלחמה הבאה המשימה תהיה הגנה על החופים, התקפה נגד מטרות ביבשה והתגוננות מטילי חוף ים, כמו זה שפגע בספינת הטילים אחי חנית. ספינת הטילים אחי חנית ספגה פגיעה קשה. צוות הספינה בפיקודו של סגן אלוף יוד לא ידע בשלב הזה מה פגע בה, אך עד מהרה התחברו העובדות הקשות. ארבעה חיילים נעדרים. חיל הים למד, הפיק לקחים, התקדם, התאמן, שיפר את המערכות, שיפר את הנהלים, שיפר את מעגלי האבטחה. התהילה שייכת אולי לספינות הטילים, לשייטת 13 ולצוללות, אבל מי שמגן על תושבי הצפון הם קודם כל הקרנפים מדבורה 826 ושאר לוחמי פלגת הביטחון השוטף. אימונים כמו אלה מעלים לנו את הכשירות והמוכנות לאתגרים גם בשגרה וגם בחירום. עבודה יפה מאוד של כולם, גאה בכם מאוד.